בשחמט, אחרת. יש לי בעיה עם זה שאני רוצה שהרצון יהיה אחר. אוקיי, הבנתי, הבנתי. אתה חווה שאתה תמיד רוצה שהעולם יהיה אחרת? לפעמים. תקשיב, אני... אוקיי. ואתה רוצה להיפטר מזה? בוא נגדיר, אני מנסה להגדיר איתך משהו. מזה, כן. רגע, תגיד, אתה מבין מה אני מנסה כן, להגיע? מה אני מנסה להגיע? אתה מנסה למצוא את הבעיה. לא, אני מנסה שתגדיר לי משהו שאני אוכל ממנו להיכנס פנימה. אבל זה קשה, אני חשבתי על זה הרבה זמן ואני עצמי לא מצליח. מה אתה לא מצליח? להגדיר את הבעיה. אוקיי, זאת אומרת להגדיר את הבעיה. זאת אומרת, אתה מודע לכך שיש בעיה, רק אתה לא מצליח להגדיר אותה. כי מצד אחד... איך אתה יודע שיש בעיה? אולי אין בעיה. יכול להיות. אז למה אתה אומר אני לא מצליח להגדיר את הבעיה? אולי אין בעיה בכלל. מי אמר שיש בעיה? לא, תחשוב בהיגיון. אתה אומר, אני לא מצליח להבין מה הבעיה. אולי אין בעיה. אולי אין בעיה, אבל בכל זאת אני רואה שיש בעיה. גם אין בעיה. בכל זאת אתה מה? רואה שיש בעיה. רואה. כן. זאת אומרת, שאתה רואה שיש בעיה, רק אתה לא יודע להגדיר מה היא. או שהיא איננה, ואני חושב בטעות שיש. לא משנה, אז הבעיה היא שאתה חושב שיש בעיה. כן. נכון? כן. עכשיו, מתי לדוגמה לאחרונה חשבת שיש בעיה? רגע, אז מה הסכמנו? הסכמנו שאתה רואה שיש בעיה. למרות שאולי אין, אתה חושב שיש, למרות שאולי אין. אתה מבין שאולי אין, אבל אתה חושב שיש. אז אני אומר לך, מה הבעיה? לא יודע מה הבעיה, אבל אני חושב שיש בעיה. ברגע שאני רואה את הרצון. לא, אבל תתן לי דוגמה. אוקיי, רגע, עד כאן הסכמנו. כן. עכשיו, תן לי דוגמה, מתי לאחרונה ראית שיש בעיה? מספיק שאני יושב באוטובוס יותר מדי צפוף עם אנשים. אוקיי. אז אתה רואה שיש בעיה, איזה בעיה? כן, עכשיו. כן, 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 בסדר, אז מה הבעיה? אני לא יודע. מה זאת אומרת? אתה אמרת שצפוף עם אנשים. מה אתה לא יודע? כן, אבל אז כשאני חושב על זה, אין בעיה. למה? תסביר את התהליך. מה יש לך בתהליך בראש? מה יש לי בתהליך בראש? בתהליך... דוגמה, היית באוטובוס צפוף. הבנתי שזה דרך לך על הלב. שיש לי רצון לשנות. נכון. את מה לשנות? לא, בוא נגדיר, בוא נהיה מדויקים. היית באוטובוס והיה צפוף. כן. ומה הייתה הבעיה האינסטינקטיבית? מה קפץ לך לראש? שיש לי רצון שזה לא יהיה ככה. שמה יקמה כן יהיה? לא, זה לא משנה. לא, אבל שאמרת אני לא רוצה שיהיה ככה, זאת אומרת רצית משהו אחר, שיהיה נגיד לא צפוף. אפילו לא רציתי משהו אחר. לא דווקא רציתי... לא רוצה את זה, לא רוצה צפוף. כן. אוקיי, אז רצית שיהיה לא צפוף. כן, רצית שיהיה אחרת. אחרת. יותר גרוע, יותר צפוף. לא. לא, אז רצית שיהיה פחות צפוף. לא חשבתי על זה בצורה כזאת. אז עכשיו מתברר שזה מה שחשבת. כי לא אמרת, זה אני לא רוצה, תביא לי אפילו יותר צפוף. זה לא אומר, יכול להיות שאם הייתי הולך למקום פחות צפוף, גם הייתי מרגיש והייתי מוצא סיבה. לא, בסיפור אחר, אבל לא בגלל זה. בסדר, אז שאתה אמרת, אני לא, האוטובוס צפוף לי מדי. אוקיי, אז מה פתאום חשבת ונעלמה הבעיה? חשבתי על הרצון הזה שבעצם אין לי בחירה. ואז שבעצם אני בחרתי את הרצון שהרצון הזה יהיה ואז לא הייתה בעיה. מה אחרי? תסביר לי. מה הבנת? שאתה בחרת את הרצון הזה שיהיה. מה זאת אומרת? בהתחלה חשבתי שאני לא בחרתי אותו. את מה? מי זה אותו? את הרצון. איזה רצון? הרצון הרצון לשנות המציאות. אוקיי. בהתחלה אני לא בחרתי אותו. זה המציאות בחר. ואז אני המציאות, אני בחרתי. ואז שאלתי את עצמי, כשראיתי את עצמי בתור, כאילו, אני לא יודע איך לקרוא לזה, כשראיתי את הפוקוס שלי רחב, שאלתי את עצמי, מבחינת זהות, יכול להיות שאין הבדל בין אני שרוצה לשנות לבין אני הגדול. אוקיי. ואז לא ידעתי כלום. זה לא שלא ידעתי שאני קיים, כאילו לא ידעתי פשוט... זה לא שלא ידעתי שאני קיים. כן, והבעיה נעלמה בסוף. מה? והבעיה נעלמה, אתה אומר? לכמה זמן. אוקיי, אז בוא ננסח את כל השאלה שלך מחדש. אוקיי. בוא ננסח את זה מחדש. אתה נתקל בעוד בחיי היום-יום, ואתה מתמודד איתם בצורה כזו או אחרת. עכשיו, כשאתה מתמודד באמצעות התבוננות כזו או אחרת, אבל כשאתה מתמודד, זה נראה לך מאוד הגיוני, כאילו, המקום שלו אתה מגיע. אבל אז עובר 5 דקות, ואתה עוד פעם חוזר לתודעה הקודמת. אתה כאילו בשתי תודעות. נכון. אז זאת הגדרה, אז יפה, זה הגדרה, זה הגדרה מה שאנחנו מדברים. כן. אוקיי, הצלחנו להגדיר בסוף. בוא נגדיר מההתחלה. אתה חי את החיים, ובחיים אתה נתקל בבעיות כאלה ואחרות. עכשיו, עכשיו הראש שלך, כשנתבע בעיה, אינסטינקטיבית קופץ לך שיש בעיה, אז אתה מתבונן, אז אתה אומר, אין בעיה.
אוקיי, ואז סבבה לך, אבל הבעיה היא שההבנה שאין בעיה נעלמת עם הרוח, ואז פתאום ברוח העיפה את המחשבה הזאת, ואז הנה קבצה לי בעיה חדשה מול הפנים. כן, אלא אם כזה ממש קשה, אלא אם כזה ממש דווקא בעיה ממש גדולה, אתה זה מבין שאין בעיה, יותר קל דווקא בדברים קשים. במקרים קיצוניים. במקרים קיצוניים יותר קל שאין בעיה דווקא. לא, לא, אבל זה לא נושא שיחה, נושא שיחה, אנחנו מגדירים, בוא נגדיר נושא שיחה אחר, שההבנות שלך נעלמות ברוח. כן. הן באות והולכות. כן. יפה, אז זה הבעיה. אז עכשיו תסביר מה הבנו. מה הבנו? מה אתה בעצם רוצה לשנות? מהפרספקטיבה שאתה רוצה, מהפרספקטיבה שאתה לא רוצה, אתה לא רוצה. מהפרספקטיבה שאתה כן רוצה, מה אתה רוצה? אז הנה, אני אומר לך. אתה רוצה לשנות את המצב שבו לפעמים אתה פותר את הבעיות, ולפעמים הבעיות חוזרות עליך. אתה נתקל בבעיה בעבודה נגיד, נגיד חוסר מוטיבציה, אז אתה מתחיל לפתור אותה, ואז אתה פותר אותה, ואז פתאום אתה מרד איתך מוטיבציה. לדוגמה, זה אותו דבר. למה? נגיד בן אדם עובד, אין לו מוטיבציה. נגיד הוא נמצא בזוגיות, וקשה לו בזוגיות. ואז הוא יושב, חושב, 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 וואלה, אני מוכן לתת את עצמי למען הזוגיות. ואז אחרי תקופה מסוימת, שיכולה להיות גם תקופה של שעה, פתאום עוד פעם אין לו חשק להתאמץ למען הזוגיות, פתאום עוד פעם אין לו מוטיבציה. זה אותו דבר. זה לא דומה. למה זה דומה? זה בדיוק אותו דבר. כי יש לו בעיה, יש לו פתרון, אבל אז הפתרון הולך, ואז הוא עוד פעם נמצא בבעיה. זה מה שאתה מתאר. אתה אומר שאתה נמצא באוטובוס, יש בעיה, אתה פותר את הבעיה, ואז עובר כמה זמן, ואז באה בעיה חדשה, ואז אתה לא צריך לפתור, עוד פעם חדשה, עוד פעם לפתור. ואותה צורה בדיוק. כן, כן, וזה מתיש אותך. עכשיו, זה יכול להיות לגבי כל התמודדות. לא דווקא מתיש, זה יכול להיות מאוד קל, אבל זה לא מוצא חן בעיניך הביזנס. זה לא מוצא חן בעיניי הביזנס. אתה רוצה, מה שרבי נחמן אמר, שתהיה שלהבת הלב, עולה מאליה תמיד. מה זאת אומרת? וזה מעצמו. כן. יפה. אז בוא תסביר לי מה עד עכשיו הבנת ממני. את החלק שלה, קודם כל הגדרנו מה החיסרון, שיהיה בראש מסודר מה הבעיה. מה הגדרנו? הגדרנו שהבעיה היא בזה שההבנה היא באה והולכת ולא נשארת, ושצריך לעשות להפעיל איזשהו מאמץ, וזה לא בדיפולט. בדיוק, יפה. עכשיו השאלה היא, מה הדיפולט שלך? מה זאת אומרת? כי אם אתה חצי יום ככה, חצי יום ככה, אז השאלה היא מי אתה? מי אתה באמת? אתה מבין? זאת השאלה המפתח. עכשיו, אני יכול להגיד, לא יודע מי אני. מה שאני טוען, אתה טוען שאני אבדל. לא, לא, עזוב, אתה אל תניח הנחות. אנחנו מדברים פעם ראשונה, עכשיו אל תניח הנחות שאני אגיד לך משהו, אל תניח, בסדר? מה התחלה אנחנו מדברים? הסיפור אצלך זה שאתה בחיים שלך עוד לא אימתת שום דבר באופן מוחלט. הכל אצלך זה משחק של אמונות. אתה פעם אחת מאמין שאתה המציאות, פעם אחת אתה מאמין שאתה לא המציאות, פעם אחת אתה מאמין שהם דורכים עליך, פעם אחת אתה מאמין שהם דורכים על מישהו שאתה חושב שאתה הוא. כל פעם אתה מאמין משהו אחר. למה אני אומר מאמין? כי אתה לא בטוח בזה ב-100%. אם היית בטוח 100%, נגיד אש שורפת, נכון? נגעת פעם באש, שרף אותך? מאז קרה לך פעם שאמרת שבטעות הכנסת לאש? לא, פעם אחת הבנת, זהו. עכשיו אין פה מה להבין, כי זה כאילו היה מוחשי. אתה מבין, הכאב היה כל כך מוחשי. אתה רואה את האש, אתה בורח. כאילו, אינסטינקטיבי, אתה לא צריך להתאמץ. עכשיו, זאת אומרת שאם ההבנה הייתה מוחשית עבורך, לא כאיזה תיאוריה, כאיזה משהו, אז היא גם הייתה שם. אתה הפעם האחרונה שנתנו לך מכה ברגל וזה לא קרה לך. לא, זה בכל מקרה, מבחינת זה קורה. למה? כי זה מוחשי. כן. יפה, אז אתה צריך שההבנה שלך גם תהיה מוחשית. עכשיו, אני מחדד לך את הדבר. אני מחדד לך את הדבר. אתה עד היום עוד לא הגעת לביטחון של 100% בשום דבר. עכשיו, וכפועל יוצא של זה, אין לך זהות מוגדרת. אתה אינה ונד. יום אחד אתה חושב שאתה זה, יום אחד אתה חושב שאתה מישהו אחר, יום אחד אתה חושב אני כן רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, אין שאלה, יש שאלה, כל הזמן אתה מדלג. שזה סבבה. בסדר גמור, מה רע בזה? אתה יכול להגיד, לא, אני לא רוצה את זה. אם אתה לא רוצה את זה, אז אתה חייב להגיע למשהו מוחלט. מוחלט, שיהיה לך ברור באופן מוחלט. יש פה שני סכלים, יש פה שתי תפיסות. יש את התפיסה שאומרת, רע לי מזה ש
צפוף באוטובוס, ויש את התפיסה שאומרת, טוב לי בזה שצפוף באוטובוס, ויש את התפיסה שאומרת, לא אכפת לי אם צפוף באוטובוס. עכשיו, אתה צריך פעם אחת להגיע להכרעה, שובר שמיון, פעם אחת להחליט, מה האמת? אבל, אתה צריך להגיע לזה ברמה של מוחלטות. מה זאת אומרת ברמה של מוחלטות? שאתה יושב עם עצמך בבית עכשיו, ואומר, אני רוצה אחת ולתמיד להבין מה היה באוטובוס. באוטובוס, מה קרה שם? אתה רוצה לנתח את המצב, ופעם אחת לדעת מה האמת. האם האמת היא שזה טוב, האם האמת היא שזה רע, או האם האמת היא שזה לא משנה. ואתה מגדיר לעצמך שאתה לא מפסיק להתבונן בדבר, עד שאתה לא בטוח בכך ב-100%. מה זאת אומרת 100%? זאת אומרת, שאתה לא יכול לחשוב אחרת. זאת אומרת, אתה לוקח מקרה, כמו המקרה הזה, נגיד, באוטובוס היה לי צפוף. עכשיו, מה הוא סיפר? היה לו בעיה, הייתה לו בעיה, היה לו צפוף באוטובוס, ואז הוא התבונן, ופתאום הבעיה נעלמה. וכך כל החיים שלו, יש בעיה, אין בעיה, יש בעיה, אין בעיה, אוקיי? עכשיו, מה אני אומר? קח את סיפור האוטובוס, דמיין אותו. דמיין את סיפור האוטובוס, אתה שומע? דמיין את הסיפור של האוטובוס, ותשב עם עצמך ותשאל את עצמך, שאלה אחת, מה האמת? האם באמת, כשהיה לי צפוף באוטובוס, האם זה היה טוב, או שזה היה רע, או שזה לא משנה, או גם וגם, אבל אז אתה רוצה לדעת בדיוק מה טוב, בדיוק מה רע. עכשיו, אתה צריך לשבת לחקור את הנושא הזה, עד שתגיע לתשובה מוחלטת. מה זו לא מוחלטת? עד שלא תוכל לחשוב הפוך. עכשיו, אם תצליח להגיע למשהו שלא תוכל לחשוב הפוך, אז יותר, לא תוכל לחשוב הפוך, אז פשוט פעם אחת יתפס, וזהו. ואז, או שתמיד יהיה לך רע מזה שצפוף לך באוטובוס, וזהו. או שתמיד לא יהיה לך רע וזהו. או שתמיד לא יהיה אכפת לך וזהו, אתה מבין? אבל לא יכול להיות שגם אתה דלג. כן, כל הזמן מדלג. זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות... או שזה לא משנה. רע לא משנה טוב. רע לא משנה טוב. כל הסכמה הזאת. אבל אני מסביר לך מה הפתרון. אתה צריך להיות איש אמת, להעלות את הרף. אתה... איש אמת באופן יחסי. למה? כי קפץ לך רע לי שצפוף לי באוטובוס, אוקיי? ואז אתה מספיק איש אמת כדי לשאול האם זה באמת רע, האם זה באמת טוב, האם זה... אתה מספיק איש אמת, אבל אתה לא איש אמת מוחלטת. כי אתה לא אמרת, רגע, אבל מה האמת המוחלטת? האם באופן מוחלט זה טוב? האם... כאילו, מה זה במוחלטת? שאתה תהיה בטוח בזה שהמחשבה לא תוכל יותר לחזור עוד פעם, הנגדית. תבין, אתה כן, אתה היית מספיק איש אמת להטיל ספק בדבר, אבל לא מספיק איש אמת כדי להגיע למסקנה מוחלטת. עכשיו, מילת המפתח זה מוחלטות, כי אם אתה כל הזמן מזגזג, אפילו הזגזוג קורה מעצמו, אתה צריך פעם אחת להיות סגור על זה עד הסוף. מה אתה מבין אותי? אני לא כך מבין למה זה נראה שאני לא, שאתה טוען שאני לא לקחתי את המחשבה עד הסוף. אני טוען שאתה היה לך צפוף באוטובוס, עד כאן זה נכון? כן. ואז היית, עכשיו רוב האנשים שצפוף להם באוטובוס רע להם. רוב האנשים. רע להם וזה נגמר הדיון. עכשיו אתה היית מספיק איש אמת כדי לשאול האם באמת זה רע. ושאלת את זה, ובגלל שחפרת גם מספיק בספרים, הצלחת גם לתפוס שזה לא בהכרח רע. נכון? ואפילו נאמר לך בעיה, אמרת מה אכפת לי שצפוף, שידריכו עליי, לא אכפת לי, נכון? יפה. אפילו היית מספיק יותר ספקולטיבי, גם להגיד, וואי, זה אפילו נחמד לי, הנה איזה כיף לי שהוא דורך על איזה, אני רוצה את זה. בסדר? נגיד, נגיד. ואפילו תחשוב על זה שאם זה היה הפוך, שאם היה לי נעים, אז כשנעים לי באוטובוס... זה רע בכלל. זה רע, זה כדי שעכשיו יהיה לי רע. כן, שאם זה זה, אתה אומר בכלל עשיתי כדי שיהיה לי רע. נכון? נכון, בסדר, עכשיו. אני אומר שאתה מספיק איש אמת, בגלל הלימוד שלך את העניינים, הגעת לרמה שצלחת להטיל ספק בדבר שהוא נחשב מאוד מוחשי. צפוף באוטובוס, רוב האנשים יגידו לך שזה רע, אין אנשים שיגידו לך זה לא משנה או זה טוב אפילו. אבל אתה לא מספיק איש אמת כדי לקחת את זה לקצה. מה זאת אומרת לקחת לקצה? להיות בטוח ב-100% בתשובה המתקבלת. תבין, אתה תופס אותי כמשהו של אמונה. וואלה, כולם חושבים שזה רע, אליעד אמר שזה לא רע ולא טוב, הוא אפילו אמר שזה טוב. בוא נאמין לו, וואלה, זה מגניב להאמין לכזה דבר, זה נושא את החיים יותר קלים. אבל זה לא אמונה, אתה צריך להיות בטוח בזה ב-100%. עכשיו, אם היית בטוח ב-100% שזה טוב, או בטוח ב-100% שזה לא טוב ולא רע, זה היה נשאר שם. ובזה, וזה זה, זה, זה הקפיצה הבאה שלך.
לדעת במוחלטות שיש בעיה כזאת, שזה בעצם ממש מה, זה קורה לי גם. זה עדיין... זה לא מה, אתה יודע, אז הרב שצריך לראות אותו עוד יותר. אתה יודע מה זה נקרא מוחלטות? שאתה לא יכול לחשוב על ההיפוך. זאת אומרת, שאתה חווה, אתה כל כך חווה שזה טוב, שאתה אפילו לא יכול לדמיין שזה רע. האמת היא שזה גם קורה לי לפעמים. עכשיו, מה ההוכחה שזה לא קורה לך? שזה כל זמן שאני בא לא, לא רק זה, זה נכון, אבל לא דבר. כי אם אתה מבין שזה טוב, זה אומר שאתה עדיין יכול לדמיין שזה רע. אם אתה לא יכול לדמיין שזה רע, אז אתה גם לא יכול להבין שזה טוב. אם אתה אומר, איזה כיף לי, סימן שאתה יכול לדמיין שזה גם רע. אם בן אדם אומר, איזה מושר אני, סימן שהוא עדיין יכול לדמיין את עצמו סובל, אז הוא אומר, לא, לא, אני לא סובל. אני נהנה. אז הוא לא ב-100% מאושר. כי אם אתה 100% מאושר, אז איך אתה לא יכול לדעת שאתה מאושר? אם אתה רק מאושר. אבל אתה כן מדבר על טוב שהוא הטוב שמעל הטוב היחסי. את שמעת אותי על הטוב שמעל הטוב. על מצב שהוא מעל הטוב. יש מצב שהוא טוב שהוא לא דווקא בגלל היחסים. בגלל מצב, יש אפשרות כזאת שיש הרגשה של טוב כמו ב-100%. זאת אומרת מוחלט, כן? אבל אין לך את הנקודת ייחוס, זה לא שזה טוב ביחס... בואי נסיים איתו את הסיפור שלו. בסדר? לא, זה פשוט ביחס למה שאמרת. זה תמיד קשור, אני יודע. אבל זה נושא אחר. אני רוצה לקחת אותך למקום אחר, תקשיב. אתה עד לפני שנה, אם היה לך צפו באוטובוס, היית חושב ככה? אני מניח שלא, נכון? היית עושה משהו אחר. משהו אחר. ועבד לך? פחות, יפה. עכשיו, מה היית עושה לפני שנה? אם אתה צוף באוטובוס, מה היית חושב? באיזשהו אופן הייתי מצליח לשחרר את התחושה. איך? מה היית חושב? הייתי מסתכל על התחושה, פשוט מסתכל עליה, עד שהיא נהנה. אומר, זה לא אני, משהו כזה. לא שפשוט מסתכל עליה, ואני אומר, בוא נחכה שזה יעבור. כן. אוקיי, עכשיו תסתכל. מה שאני אומר זה כזה דבר. אתה צריך להעלות את הרף של עצמך, את הרף של האמת. כן. מה זאת אומרת להעלות את הרף של האמת? זה אומר להתחיל לראות, האם אני בטוח ב-100% שבאמת זה אני רוצה את זה? האם אני בטוח באמת ב-100% שזה לא משנה? כי ועד שאתה לא בטוח ב-100%, אתה לא אומר, טוב, טוב, איזה כיף, הבנתי שזה לא בעיה. לא, זה לא נכון שזה לא בעיה. עד שלא בטוח 100%, אני עוד לא יודע אם זה בעיה או לא בעיה. אתה בורח לפתרון הקל.